אהלן, אני אלעד מוקדס ובקורס קסמי ה-AI אנחנו הולכים ללמוד איך ליצור תמונה רק ממילים, פשוט לכתוב מילים ולקבל תמונה שאנחנו רוצים איך ליצור ככה גם וידאו, לכתוב מילים ולקבל קטעי וידאו שאנחנו רוצים איך לעבוד עם gpt המחולל של הטקסטים בצורה חכמה שתיתן לנו אפשרות גם לעשות עבודות לבית ספר אבל גם דברים יותר כשלא יעלו על זה שזה gpt כי נלמד איך לעשות את זה חכם וגם איך לשחק עם קול, עם סאונד של הקליט ובעצם נוכל ליצור איתו כל מיני מילים שלא באמת נאמרו על ידי הבן אדם שהקול שלו מוקלט אפשר גם להרוויח מזה כסף אם יודעים לעבוד חכם עם האפליקציות האלה מה שצריך בשביל הקורס זה מחשב ואינטרנט בואו